דע לפני מי אתה עומד. האדם הלוקה בהפרעת אישיות מקלאסטר B. ה-DSM הוא ספר האבחנות הפסיכיאטריות האמריקאי. באנגלית, Diagnostic and Statistical Manual of Mental Disorders. המטרה שלו לאבחן ולסווג את הפרעות הנפש על פי התסמינים והסממנים שלהם. המדריך בעיקרון לא מתייחס לסיבות להפרעה, אלא מתאר אותה. במדריך הזה נמצא שני צירים עיקריים. הציר הראשון, את מחלות הנפש הכוללת את הפרעות מצב הרוח, הפרעות החרדה, הפרעות האכילה, פוביות, דיכאונות, סכיזופרניות וכדומה. אלה הן מחלות שיש להן פריצה בתקופת חיים מסוימת, לעתים בנקודת זמן ספציפית, מהלך של מחלה ובמקרה הטוב גם החלמה. להבדיל מהציר הראשון, הציר השני, עליו אנו מתמקדים, כולל הפרעות שאי אפשר להגדירן כמחלה. אלה הפרעות מתמשכות שבסיסן נעוץ בתכונות אופי של הפרט. שיוצרות מצוקה אצל האדם או בקרב הסובבים אותו, מפריעות לו בתפקוד בתחומים כגון תעסוקה, לימודים, חברה ויחסים בין אישיים. תכונות האופי הללו אינן נחשבות נורמטיביות, לא בעוצמתן ולא באיכותן, בחברה בה האדם חי. הפרעות אלה נקראות הפרעות אישיות. התכונות מתמשכות, מאפיינות את האדם בכל תחומי החיים, ואינן מוסברות על ידי מחלה, שימוש בסמים או כל מצב פיזיולוגי אחר. במקרה הזה אין החלמה, אם כי קיים טיפול ארוך ומייגע, העוזר למטופל להיות יותר מודע למעשיו, ובעקבות להקטין נזקים, או במקרה הטוב אולי למנוע אותם. טיפ. נסו לבדוק אם ישנה בעייתיות אצל בני זוגכם גם בתחומים אחרים שאינם נושקים למערכת היחסים בלבד. יחסים עם בני משפחתם, הורים, אחים, עם חברים קרובים, טיב היחסים, האינטראקציה, מה הם אומרים ומה אומרים עליהם וכדומה. חברים לעבודה, חברים ללימודים וכו'. בציר זה, כלומר בציר השני, קיימים שלושה אשכולות. הפרעת אישיות מן הסוג המתעלל, אם אפשר לקרוא לזה כך, מסווגת באשכול ב' ובאנגלית קלאסטר B, תחת הכותרת הפרעות דרמטיות, אמוציונליות או בלתי יציבות. לבעלי הפרעות מקלאסטר B משותפת הנטייה להיות דרמטיים, רגשניים והפכפכים. אנשים כאלה מתאפיינים בעיקר בשינויים תכופים במצבי רוח, בהתפרצויות זעם לא מבוקרות, התקפי כעס וחימה, חוסר שליטה וויסות בדחפים, אימפולסיביות. בדרך כלל נמצא אצלם סף תסכול נמוך, במיוחד בעיתות משבר ולחץ. הם מתאפיינים בחוסר גמישות ונוקשות וחוסר התפשרות. הם מתאפיינים בחוסר יציבות ואינטנסיביות במערכות יחסים. זאת אומרת, היו להם מערכות יחסים רבות, מאוד אינטנסיביות ובדרך כלל קצרות מועד. בנוסף, הם מתאפיינים בחוסר יציבות נפשית ואמוציונלית. הם נעים משמחה לעצב, כעס, רוגז, קנאה. בדרך כלל הרגשות מאוד ראשוניים, בראשיתיים, של שחור לבן. קשת הרגשות שלהם מאוד מצומצמת. כמו שאמרתי, הם נעים משמחה לעצב, כעס, קנאה, רוגז, התרוממות נפש, בקצב מסחר, בשניות אפילו. להבדיל מהפרעה דו-קוטבית, מניה דיפרסיה, שאינה מסווגת כהפרעת אישיות מתעללת, שבה תנודות מצבי הרוח באות במחזוריות של ימים, שבועות או חודשים, וללא תלות בנסיבות הסביבתיות בהכרח. כל מה שציינתי זה כתוב שם, בספר ההבחנות האמריקאי, בתוך הקלאסטר B, נחבאים ארבע הפרעות אישיות עיקריות שבכל אחת ניתן להבחין במאפיינים שונים מעט. אחת, הפרעת אישיות אנטי-סוציאלית, חברתית,
2. הפרעת אישיות גבולית, זה הבורדרליין. 3. הפרעת אישיות היסטריונית, זו ההפרעה האובר דרמטית מביניהם. והאחרונה, 4. הפרעת אישיות נרקיסיסטית. שוב, אנחנו לא משחקים בלהיות פסיכיאטרים או פסיכולוגים. אף אחד לא שם אותנו להבחן את בן הזוג או האקס שלנו, ואין מתפקידנו לשים תוויות. המטרה היא להאיר באלף לגבי התופעה, ללמוד. בדרך כלל, אדם הסובל מהפרעת אישיות מקלאסטר B, יציג מאפיינים וסממנים השייכים ליותר מהפרעת אישיות אחת ומוגדרת. באנגלית קוראים לזה comorbidity, או בעברית תחלואה נלווית. להלן 3 ההפרעות בהרחבה. נסו להרכיב את הפאזל האישי שלכם מכל הפרעה בהתאם להיכרות שלכם עם תכונותיו ואופיו של בן, בת הזוג, אקס, אקסית שלכם, ויווכחו אם יש פה קייס או לא להפרעת אישיות קלינית פתולוגית. נתמקד בהפרעת אישיות גבולית, נרקיסיסטית והיסטריונית. בעין בוחנת, זכרו באילו מקרים ובאיזו תדירות עלו וצצו תכונות האופי, המאפיינים והסממנים באינטראקציה שלכם עם בני הזוג ואו עם אנשים קרובים אחרים, עם הסביבה. כיצד ובאיזה אופן זה השפיע על מערכת היחסים שלכם? הכינו עט ונייר. הנה מתחילים. הפרעת אישיות גבולית, זו ההפרעה הראשונה. נבדוק את המאפיינים. 1. מאופיינים באימפולסיביות, כעס שלא במקומו, תנודות קיצוניות במצב הרוח. במילים אחרות, מצב הרוח שלהם בלתי יציב. למשל, הם מסוגלים להתפרץ מהתפרצויות זעם עזות לגירוי הקל ביותר ומתקשים לשלוט בכעסם. נסו לאמוד את התדירות, כמה פעמים בחודש, בשבוע, ביום, כעס שלא במקומו, על אילו דברים. האם בעת התפרצות זעם לא צפויה בן או בת הזוג ניסו לפגוע בכם? איך? 2. חוסר היציבות הרגשית הקיצונית שלהם משתקף בתנודות חדות במצב הרוח ובהתנהגות אימפולסיבית או משונה המכוונת להרס עצמי, כמו בולמוסי הימורים, מין, שימוש מזיק בחומרים, התקפי זלילה או נהיגה פרועה. האם ידועים לכם מקרים של בהווה או בעבר? 3. ניסיונות פגיעה עצמית ואו התאבדות. לעתים חלק מהתמונה הקלינית אלו הם ניסיונות התאבדות. לעתים כוזבים בעליל. או איום בהתאבדות בגלל כישלונות קלי ערך. פגיעה פיזית בעצמם היא אחד מתווי העיקר האופייניים ביותר של אישיות גבולית, הבורדרליין. האם היו מקרים בהם בן או בת הזוג ניסו לפגוע בעצמם פיזית או לאיים בהתאבדות? 4. מאופיינים, הבורדרליין, מאופיינים בתחושות מתמידות של שעמום ונוטים לריקנות כרונית. תחושת הריקנות קשורה על פי רוב גם לחוסר יכולת להיות לבד. האם חשתם בכך? מתי? באילו מצבים? האם הוא או היא שיתפו אתכם בתחושות הללו? 5. הם מראים דפוס התנהגות המאופיין באימפולסיביות ובחוסר יציבות ביחסים בין אישיים, בדימוי העצמי ובמצבי הרוח, ברגשות. הם מראים שיבושים חמורים בזהות הבסיסית או בתחושת העצמי שהיא בלתי יציבה ביותר. בגלל חוסר היציבות הקיצוני של הדימוי העצמי, מערכות היחסים הבין אישיים שלהם הן בלתי יציבות ביותר. למשל, הם מסוגלים לעשות מאמצים נואשים כדי להימנע מנטישה אמיתית או מדומה, אולי משום שפחדיהם מנטישה עזים כל כך. האם שמתם לב למצבים של סלידה עצמית אצל בן או בת הזוג? אולי בוז וחוסר הערכה עצמית על משהו שהם עשו או עשו להם בסביבתם הקרובה? אני מדבר על משפחה, אחים, קולגות וכו'.
6. כאשר הם חשים בזלזול כלפיהם, הם עלולים לנקוט אלימות מילולית כלפי אהוביהם. האם היו לכם מקרים בהם הואשמתם בזלזול כלפי בן או בת הזוג? ואין זה משנה אם מבחינתכם היה זלזול או לא. מה הייתה התגובה? מה הייתה התוצאה? 7. הם נוטים לסיבולת נמוכה ולתסכולים. כיצד הם התמודדו או מתמודדים עם מצבי לחץ, בעיתות משבר, אפילו לקלים שביניהם? מה הייתה תגובתם? 8. הם חיים בעולם מפוצל של שחור ולבן. האדם הכי נהדר או הכי גרוע, הם עצמם, בן זוג, הורה וכדומה, הם רואים את העולם כרע לגמרי או כטוב לגמרי. קוראים לזה הגנת פיצול. ועוברים בלי הרף מהרגשה נפלאה להרגשה איומה. האם חשתם בכך באינטראקציה, בשיחות ביניכם, על סביבתם המיידית, אנשים, בני משפחה, קולגות, חברים, בוויכוחים וריבים, מתי זה קורה? 9. בדרך כלל יש להם היסטוריה של מערכות יחסים עזות אך סוערות. מערכות היחסים שלהם כרוכות באידאליזציה יתרה של האהוב, ולאחר מכן בהתפכחות מרירה ובאכזבה. מה אתם יודעים על מערכות יחסים קודמות של בן בת הזוג? האם שיתפו אתכם? אילו נורות אזהרה אתם יכולים להסיק מכך? האם זה קורה אצלכם? שימו לב לנתון הבא. 2% מהאוכלוסייה מתאימים להבחנה של הפרעת אישיות גבולית, כאשר 75% מהחולים בהפרעה זו הם נשים. נתון נוסף, הפרעת אישיות גבולית מופיעה פעמים רבות לצד שורה ארוכה של הפרעות מציר אחד, החל בהפרעות מצב רוח וחרדה, במיוחד פאניקה והפרעת דחק פוסט-טראומטית, וכלה בהפרעות שימוש בחומרים והפרעות אכילה. הפרעות אכילה, שימו דעתכם לדבר הזה, בעיקר אצל בנות זוג. הדיכאון שמתנסים בו בעלי אישיות גבולית כנראה שונה מהדיכאון שמתנסים בו מדוכאים אחרים, מכיוון שהוא מתאפיין בתחושת בדידות כרונית. בנוסף, בעלי אישיות גבולית, borderlines, שלוקים בדיכאון, אינם מגיבים היטב לתרופות נגד דיכאון. הפרעת אישיות גבולית מופיעה פעמים רבות עם הפרעות אישיות אחרות, ובמיוחד עם הפרעת אישיות היסטריונית ואנטי חברתית מקלאסטר B. מחקרים מראים ש-70% מאלה המאושפזים עקב הפרעת אישיות גבולית סבלו בילדותם מהתעללות גופנית או מינית קשה. ייתכן שבעלי הפרעת אישיות גבולית נולדים עם נטייה מוקדמת גנטית לפיתוח ההפרעה, ואז ההפרעה מופעלת בסביבות מסוימות. מה ידוע לכם על ההיסטוריה של בני הזוג שלכם, בעיקר בתקופת הילדות? כן, אנחנו מדברים על האם הם סבלו מהתעללות גופנית או מינית וכו'. זה יכול להסביר הרבה. עכשיו אנחנו נפנה להפרעת אישיות היסטריונית, ההפרעה השנייה מקלאסטר B. 1. יש להם דרמטיזציה עצמית, דאגת יתר להופעה חיצונית, נטייה לרגזנות ולהתפרצויות זעם במקרה של סיכול הניסיון להשיג תשומת לב. במקרה שהם לא מצליחים להשיג את תשומת הלב, הם נוטים לרגזנות ולהתפרצויות זעם. בעלי הפרעת אישיות היסטריונית מראים בדרך כלל יותר מדי התנהגויות ורגשויות החותרות להשגת תשומת הלב. האם בן או בת הזוג מחפש תשומת לב סדרתי? מתי זה קורה? עם מי? האם חוסר רענות למתן תשומת לב הוביל להתפרצויות זעם מצד בן או בת הזוג? מתי זה קרה? על מה? 2. הם נוטים לחוש שאין מעריכים אותם אם אינם עומדים במרכז תשומת הלב.
וסגנונם מלא החיים והדרמטי בדרך כלל מבטיח להם שהם יכולים להקסים אחרים וכך למשוך את תשומת הלב. בדרך כלל הם נחשבים למרוכזים בעצמם, ליהירים ולטרודים יתר על המידה בקבלת אישור מאחרים. אשר רואים אותם מצידם כבעלי תגובתיות מוגזמת, כרדודים וכבלתי כנים. כיצד הם מתנהלים או מתנהגים באירועים חברתיים? האם הם מתוודים בפניכם על חוסר הערכה מצד הסביבה? האם שמתם לב לרדידות מסוימת, לחוסר כנות? מתי, באילו אופנים? הבעיה היא שתכונות אלה של חיפוש תשומת לב תמידי אינן מובילות למערכות יחסים יציבות ומספקות, משום שאחרים מתעייפים מהענקת מידה זו של תשומת לב. מה אתם יודעים על מערכות יחסים קודמות של בן בת הזוג? האם שיתפו אתכם? 3. בחתירתם לתשומת לב, הופעתם והתנהגותם בדרך כלל תיאטרלית ורגשית ביותר, וכן מתגרה ומפתה מהבחינה המינית. האם שמתם לב לרמיזות מיניות באינטראקציה שלהם עם סביבתם, באירועים, במסיבות, איתכם בשלבי החיזור הראשונים? 4. סגנון הדיבור שלהם עשוי להיות דרמטי אך גם חסר פרטים. בדרך כלל הם מאוד קלים להשעה. ניתן לגרום להם לשנות את עמדותיהם, רגשותיהם ואמונותיהם על ידי השפעה. האם שמתם לב להשפעות ולשינויים או לשינויי עמדה דרמטיים? 5. הם רואים את יחסיהם עם אחרים כקרובים מכפי שהם באמת. האם חשתם או חשים בחוסר איזון רגשי או חוסר סינכרון רגשי איתם? איך זה בא לידי ביטוי? כיצד זה מתבטא? 6. הסתגלות המינית גרועה בדרך כלל ויחסיהם הבין אישיים סוערים, משום שהם עשויים לנסות לשלוט בבן הזוג באמצעות התנהגות מפתה וסחיטה רגשית. אך הם גם מראים מידה רבה של תלות. שימו דעתכם על עניין השליטה והתלות. מתי זה קורה ובאיזה אופן? כיצד הייתם מגדירים את יחסי המין ביניכם? אנחנו פונים כרגע להפרעה האחרונה, הפרעת אישיות נרקיסיסטית. לא, אנחנו לא מדברים על אדם שעושה אלפי סלפים ומעלה עשרות תמונות ביום לרשתות החברתיות ומטפח את גופו. אנחנו מדברים על אדם המראה תחושה מוגזמת של חשיבות עצמית, תחושת גדלות, גרנדיוזיות, התעסקות יתרה בניסיון לזכות בהרצה והיעדר אמפתיה מוחלט לרגשות הזולת. שמתבטאים בנטייה חזקה להעריך הערכת יתר את יכולותיהם והישגיהם, ובמקביל לזלזל פעמים רבות ביכולות ובהישגים של זולתם. הן יכולות להיות גלויות, כמו אצל דונלד טראמפ, למשל ביבי או יאיר לפיד, או סמויות, כמו בן הזוג שלך, או בת הזוג שלך. מה שהופך אותם, את הנרקיסיסטים הסמויים, לזאבים באור כבש. המתחזים לאנשים טובים וידידותיים בעיני הסובבים, כאשר הם מתאמצים, לעתים באופן מאולץ ומוגזם, ליצור לעצמם דימוי נאה. ובדלתיים סגורות לאנשים טורפים, חסרי רחמים, שתלטניים, אלימים, חסרי חרטה ואפילו סדיסטים. דוקטור ג'קל ומיסטר הייד. היעדר אמפתיה בסיסית, כלומר הזדהות עם רגשות האחר, הופכת אותם בהכרח למסוכנים שבין הפרעות האישיות מקלאסטר B. אין בהם חרטה, אין בהם מודעות. הם חושבים שהם מושלמים. הבעיה היא לעולם אצל האחר. אם בריבים ביניכם שמתם לב לחוסר אמפתיה לגביכם, למצבכם, לחוסר חמלה וחרטה ומחילה, סביר להניח שלפניכם אדם הלוקה בהפרעת אישיות נרקיסיסטית. אליה התלוו בדרך כלל סממנים ותכונות מההפרעות האחרות שדיברנו עליהן. אותו קומורבידיטי, תחלואה נלווית. עליהם אתמקד בפודקאסטים הבאים בפירוט רב. שימו לב בעיקר
אחד, תחושת הזכאות שלהם, המגיע לי. הם שמים את עצמם במקום הראשון ומאמינים כי סביבתם צריכה לשרת אותם ולא ההפך. הם נותנים פקודות, לא מבקשים. האם נתקלתם בהתנהלות שכזו? מתי? באיזה אופן? תכופות הם מנצלים את זולתם כדי להשיג את מטרותיהם ומראים התנהגויות ועמדות גאוותניות, סנוביות או מתנשאות. הם נורא אגואיסטים. האם הרגשתם איתם מנוצלים? מתי? איך? שתיים. יסוד מרכזי נוסף הוא שהם אינם מסוגלים לאמץ את נקודת המבט של זולתם. כלומר, חסרה להם יכולת אמפתיה, שהיא מרכיב חשוב ביחסים בשלים. למעשה הם כמעט ואינם מצליחים לקיים יחסים בריאים עם הזולת, דבר המוביל בהכרח לכשלים באינטימיות. כיצד את או אתה נענים כאשר אתם מבטאים את רגשותיכם בפניהם? שלוש, הם אנשים ארוגנטים, גאוותנים, מונעי אגו, מזלזלים ובזים. לעתים קרובות הם חושבים שרק בני אדם נעלים כמותם מסוגלים להבין אותם, או שהם צריכים להתרועע רק עם בני אדם כאלה בלבד. הם מאמינים שלהם הצדק האבסולוטי. כיצד כל זה בא לידי ביטוי באינטראקציה שלכם עם בן או בת הזוג הנרקיסיסטי? שימו דעתכם על המימיקה, על הבעת הרגשות והמחשבות באמצעות תנועות הפנים והגוף. האם מואשמתם או מואשמים בחוסר הבנה ואמפתיה? ממש כך, בחוסר אמפתיה כלפיהם והצרכים שלהם? ארבע, לעתים קרובות הם מקנאים מאוד באחרים, או מאמינים כי אחרים מקנאים בהם. האם נתקלתם בתופעה הזו? האם הם שיתפו אתכם? חמש, בעלי הפרעת אישיות נרקיסיסטית נורא, אבל נורא רגישים לביקורת. כל ביקורת, אפילו המזערית ביותר, וביניהם ביקורת בונה, הם פשוט לא מסוגלים לסבול, לא מקבלים. רוב החוקרים סבורים כי מתחת לכל אותה גדלות מסתתרת תחושת הערכה עצמית שברירית ביותר. תכן שמשום כך הם עסוקים יתר על המידה במה שחושבים עליהם אחרים. מראים צורך כה עז בהרצה ותעודים כל כך בהזיות על הישגים יוצאי דופן. אין פלא שהם רגישים מאוד לביקורת, עלולה לגרום להם תחושת השפלה או ריקנות. האם עניין זה בא לידי ביטוי באינטראקציה ביניכם, במיוחד בשעת משבר, ויכוח או ריב? בדרך כלל, איך הסתיימו או מסתיימים ריבים כאשר את או אתה מנסים לשפוך את שעליבכם על משהו שהוא או היא עשו לכם, או לאחרים, להביע עמדה או אפילו להציע הצעות ייעול. שש, אם חווית או חווית נטישה מצד בן הזוג או בת הזוג יותר מפעם אחת בדפוס חוזר, סביר להניח שאותו אדם סובל מהפרעת אישיות נרקיסיסטית. מה שמאפיין את ההפרעה הנרקיסיסטית חסרת האמפתיה, היא אותה מחזוריות רומנטית של אידיאליזציה של האובייקט, כלומר ההדרתו של בן הזוג בשלבים הראשונים של החיזור, לדוולואציה, הפחתתו והקטנתו של האובייקט, ולבסוף לדחייה ולנטישת האובייקט, כלומר הפקרה, היעלמות, ללא חרטה, מהיעדר אמפתיה. אם ננטשתם באחת ללא הסברים באופן חותך, נשארתם הלומים והמומים, סביר להניח שזו ההפרעה הדומיננטית אליה נתווספו תכונות וסממנים מהפרעות אישיות אחרות. זהו, נתון חשוב להפרעה הזו. בדרך כלל הם לא פונים לטיפול בגלל שהם מרגישים שאין צורך, שהם מושלמים. אם יפנו, זה יהיה על מנת להראות שהבעייתיות נמצאת אצל הזולת, אצל בן הזוג, אצל ההורה, בן, בת וכיוצא בזה. הפרעת אישיות זו לאו דווקא נובעת מטראומת עבר, מהתעללות פסיכולוגית, פיזית או מינית,
כמו שראינו אצל הבורדרליין, היא יכולה גם לנבוע מערכת יתר מצד ההורים, של הורים שפינקו וטיפחו את הילד בצורה שלימדה אותם שכל משאלה שלהם היא פקודה ושהם יכולים לקבל בלי לתת. מכאן המילה האנגלית to spoil, לקלקל. ולסיכום, כל מה שדיברנו, כשאנו אומרים אישיות, אנו מתכוונים למכלול סגנונות החשיבה שלנו, מכלול הרגשות שלנו ומכלול דרכי ההתנהגות שלנו. אישיות זה בעצם מי שאנחנו. כמובן שיש הבדלים גדולים בין אדם לאדם בצורת חשיבתו והתנהגותו, ודברים רבים קובעים מחשבות והתנהגויות ברגעים נתונים. אולם, אפשר להגיד שאישיות של אדם אינה משתנה בצורה קיצונית, וגם אחרי טיפול פסיכולוגי טוב, ניתן לצפות לתגובות מסוימות במצבים מסוימים אצל רוב בני אדם. כאשר עוברים שינויים בחיים, גם אם טבעיים וגם שינויים בלתי צפויים, האישיות אמורה להיות גמישה מספיק בכדי להתמודד עם השינויים ולהתנהג בהתאם. כך שההתמודדות תהיה קלה יותר. לא כך אצל אנשים בעלי הפרעת אישיות. לאנשים אלה קשה יותר להתגמש עם השינויים, קשה יותר להשתנות ולהתאים את עצמם למצבים המשתנים. בדרך כלל לסובל מהפרעת אישיות, אין מגוון רחב של רגשות ודרכי התנהגות. לעתים קרובות האנשים הקרובים ימצאו עצמם מופתעים מתגובותיהם של אנשים הסובלים מההפרעה, וצורת חשיבתם והתנהגותם של בעלי הפרעות האישיות תיראה לנו חריגה, יוצאת דופן ובלתי צפויה. אנשים שסובלים מהפרעת אישיות מגלים דפוסים קבועים של התנהגות או ביטוי של מחשבות, תפיסות, פרשנות של מציאות בצורה שהיא לקויה. מדובר בחוויה והתנהגות שהיא סוטה גם מבחינת הרגש. להרבה אנשים יש התפרצויות זעם, וזה בסדר. אולם אם ההתפרצויות הללו הופכות לחלק מהאישיות, ומתפרסות על פני מספר שנים או זמן מאוד ארוך ובאינטנסיביות מאוד גבוהה, אנחנו בבעיה. אנשים בעלי הפרעת אישיות מקלאסטר B, בעלי קושי רב לשלוט בדחפים שלהם. הם יכולים להתנהל מאוד טוב בקשרים בין אישיים, אבל מספיק חיוך או הבעה מסוימת כדי לגרום להם לפרש את זה אחרת ולהשתולל. כאמור, תמיד תהיינה הפרעה דומיננטית ואליה יתלוו תכונות וסממנים מהפרעות אחרות. זכרו, הפרעת אישיות אינה בדפוס האישיות ואינה בעיה מוחית, ביולוגית ובעיקר אינה מחלה נפשית, המאופיינת על ידי תבנית נוקשה של מחשבה והתנהגות שנמשכת לאורך זמן ובה חוסר גמישות.